נעים, זה גם זיוף. אתה צריך, אם אתה עדיין אוהב את המציאות, אז אתה עדיין בצמצום של אהבה ושנאה. במוחלט אין אהבה, אני גם לא אוהב את המציאות. כי אני לא מבדיל בין טוב לרע. אני אפילו לא יודע שזה אני וזה המציאות. אלא מה, יש לנו את המוחלט, יש לנו את הצמצום של אני המציאות, ויש לנו את הצמצום של אני וזוגיות ואהבה ושנאה. טוב, תמשיכי. מה את לוקחת מזה? בואי ניקח, מאוד פשוט. תחזרי לשאלה הראשונה, תחזרי לשאלה הראשונה שלך, ותבדקי איך זה ענה לשאלה הראשונה. כאילו תתבונן לתוכך, ותבדקי מה שהבנתי עכשיו, האם זה מספק אותי, ואיזה שאלות נשארו לי. כאילו תמיד חוזרים לנקודת ההתחלה. מה רציתי בהתחלה? בוא נראה, יש... אני רציתי כאילו להפסיק לחוס על עצמי. אני חושבת כאילו רציתי שתשפוך לי אור, על איך אני אפסיק, איך אני אצא מהמלכודת הזאת שכל פעם אני מגיעה וכועסת על עצמי, ואני רוצה לברוח גם מהכעס על עצמי, ואז אוקיי. כך אני חוזרת שוב לאותה נקודה. והכעס היה בעקבות החיפוש ההאהבה. מזה נכנסנו לזה. כן. אני לוקחת את זה ש... או שאני אמשיך לחפש או שלא, כאילו... מה יש לך לחפש? לא, אבל כאילו מה... אני לא יודעת מה אני מחפשת, אבל עובדה שאני באה. אני מגיעה לפגישה איתך, נכון? כנראה שאני מחפשת משהו. לא בהכרח. למה אני פה? מה אני מחפש? זה לא בהכרח מחפש. נגיד שאתה אוכל, אתה הולך לראות טלוויזיה, מה אתה מחפש? לא, אני הולך לראות טלוויזיה, מה אתה מחפש? אתה מחפש? כאילו, אם נגיד לא היית באה לפה, אז היא עושה משהו אחר, נכון? אז למה את עושה אותו? כי גם מחפשת. מה ההבדל בעצם? אין הבדל, את בחרת, אני... לא, אבל גם שאני מקטלת בראש. לא, אבל את בחרת בראש, אני בשעה 8, במקום לראות את הערוץ 2, אני רוצה לראות ערוץ 3. זה לא, במקום לשבת בים, אני רוצה לשבת פה, לשמוע דיבורים. זהו. זה כל הסיפור, זה לא אני מחפשת משהו, כאילו זה לא מחויב. יש כאלה אומרים, מה, אם הבנת למה הגעת? למה אני הגעתי? למה אלוהים נמצא פה אם יש לו הכל? למה הוא בראת העולם אם יש לו הכל? גם יש לו הכל וגם בראת העולם, לא סותר. מה את מבינה? שזה לא מחויב שאני מחפשת, אני כאן ו... כי בא לך להיות כאן עכשיו. Okay. כי זה יותר מעניין אותך מאשר לשמוע נגיד שירים בטורקית. נגיד אומרים לך, מה את רוצה, שירים בטורקית או בעברית? זאת אומרת בעברית. למה? מה את מחפשת? שמעי בטורקית. לא, כי זה מה שבא לי, כאילו זה לא... אני אהיה בטורקית, אז יהיה בטורקית. אז בעצם בכלל לא בטוח שאני מחפשת... אני לא חושב שאת... אני חושב שאת יכולה להמשיך את החיים כרגיל, אבל לא מתוך מקום של מחפשת, זאת אומרת. לא, אני מתכוונת שכמו שאמרת, את כאן, וזה לא הוכחה שאת מחפשת, אז באופן כללי, שוב לא מוכיח שאת מחפשת. כן, גם אני לא חושב. אבל איפה זה בא לידי ביטוי החיפוש? אם בדוגמה את מחפשת זוגיות, נגיד, את מחפשת את הזוגיות האלטימטיבית, זה מה שאת מחפשת היא הרוחנית. זאת אומרת, החיפוש של הדברים המוחלטים הוא מבטא את חיפוש ההערה. אם את אומרת, אם את כאילו, אם את נגיד יושבת עם עצמך באיזה עבודה כדאי לי לעבוד, ואם את באמת, ואת אומרת, איפה יהיה לי יותר טוב פה או פה, ואם את באמת מצפה למצוא את המקום המושלם, זה אומר שאת עדיין מחפשת הערה רוחנית. אבל איך עושים... רגע, זה הבנת, כאילו, בינם יכול להגיד, טוב, אני לא מחפש יותר הערה רוחנית, אבל בתוכו... הוא עדיין מחפש את הראש של המוקדם. הוא מחפש להגיע למקום של האין סבל, שאני תמיד יהיה מושר, שזה תמיד יעניין אותי, של המוחלט, של הרק. אני רוצה רק משהו מסוים. זה אומר שהוא עדיין מחפש את המוחלט. ולא, כאילו, בן אדם יכול להגיד, אז טוב, לא אחפש יותר. גילה, את יכולה להגיד, אני יותר לא בא למפגשים. אני אחזור, לא מעניין אותי, לא מעניין. אבל אז, מה את עושה? את אומרת, עכשיו אני חייבת לעשות איזה פרויקט זה אומר שאת עדיין מחפשת את אלוהים. כן. אלא אם כן את אומרת, לא, אך פעם אני עושה פרויקט ולדעת מראש יהיה פה מלא חסרונות, ובכל זאת אני עושה אותו, ואני גם לא צריכה אותו בכלל, אני גם לא צריכה אותו. כאילו, את במקום של המוחלט, שבו את לא רוצה, לא רוצה, לא צריכה שום דבר. ומתוך זה את אומרת, אני עושה, לא עושה, כן עושה, רוצה, לא רוצה זה. ואז את גם יכולה להגיד, בא לי להתעניין בזה, כמו שאני מתעניין בזה. כאילו, זה יותר, זה בא לי. בא לי. כן, למה אלוהים ברא את העולם? אז אפשר להגיד, בא לו, ככה הוא רצה. אפשר להגיד, דפקו אותו, הוא גרמו לו לרצות. יש את שני הצדדים. Okay. אז מה התחלה עכשיו? מה את מבינה לעצמך? מה כאילו... איזה שאלות נשארו לך? למרות שבעיקרון, תראי, בתכלס, את כאילו צריכה לעכל את המידע. כן, אני צריך להקשיב לזה עוד פעם.
זה, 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 אני רואה, ואז כאילו לראות טוב, ומה עכשיו? אבל בכל זאת, אבל נניח שהיקלת את המידע, למה שהיקלת קצת, מה עכשיו? זאת אומרת, איזה שאלה נשארה לך? כאילו, בוא נשאל אחרת, האם כרגע את לא מחפשת יותר שום דבר באופן מוחלט? לא. כאילו, תוצאת מהדלת, מישהו מתעלל בך? זאת אומרת, טוב, בכל מקרה, כאילו, יהיה לי רע. למה אני לא צריכה להילחץ מזה? אתה מבינה? נגיד שאתה יצאת מהדלת, ואז פתאום קורה לך איזה משהו רע. ואז את אומרת, איך אני אשתחרר מהסבל? זה אומר, מחפש את המוחלט. עדיין. הבנת? נכון? זאת אומרת, התבוננו לתוכך, כרגע את עדיין יש דברים שאת מחפשת את המוחלט. כן, בחיים? כן. כן. יפה, זה אומר שלא הבן, מה שדיברנו פה, לא הבן מספיק. אז בואי ניקח משהו, במה לדוגמה נחפש את המוחלט? בקטע של זוגיות, אני תקועה עם זה המון זמן. אבל שימי לב, שאת עדיין עונה לי מההרגלים. כאילו, השאלה היא האם כרגע... נכון. האם כרגע את עדיין רוצה את הזוגיות האולטימטיבית, המוחלטת, כאילו, את מבינה? כן. עכשיו, אני חושב שזה בסדר שבן אדם יצפה לזוגיות אולטימטיבית זה, אבל תמיד תזכור שבטופ לבל זה יהיה אינסוף פחות אחד. אתה אף פעם לא תהיה עד הסוף. כאילו, אין דבר כזה במציאות. וגם תזכור שיש את כל הצורות. יכול להיות שגם תקבל את הצורה הכי הפוכה. כל יכול להיות. אז איך עושים בחירה? במצב כזה שכל אפשרויות קיימות, ואתה מבין שכל אותו דבר, איך אתה נכנס לאחת האופציות, כאילו, בואי עכשיו נתנתח את השאלה, זה תמיד שואלים, עד כאן הבנו, את רוצה לשאול משהו על זה? אני מקודם כבר רציתי לשאול, איפה אני כן מחפשת בטירוף, אתה מחפשת, כי אתה אמרת קודם כל נגדיר אם אתה מחפש או לא מחפש. אני מחפשת הערה, מה שמכנה הערה, את ההרגשה הזו שאני אוכל, מחפשת בטירוף, מוכנה לעשות הכל, את ההרגשה הזו שאני אוכל את האבטיח. את מוכנה אפילו להפסיק לחפש. מוכנה להפסיק לחפש. אם תפסיקי לחפש, תקבלי את זה. סתם, אני יכולה להגיד, אני יכולה לעשות הכל אם אני יודעת איך. זה מה שאני אמרתי כאילו... סדר, סדר, תמשיכי. שאני מחפשת, איך לעשות את זה? בוא נדבר על זה שנייה. שכשאני אוכל, שאפילו כשאני אוכל כבר בטח זוגיות, אבל כשאני אוכל את האבטיח, שאני ארגיש... או אפילו שידפקו לך מכות על הראש. כאילו, הכל את אותו דבר, זה לא דווקא יכול להבטיח הכל. כאילו, אין סופי, דפקו לי זה, אני לא רוצה שום דבר, ככה טוב לי. אני מחפשת. אז אני אסביר לך. אני רגע רוצה להסביר לך משהו. השאלה, איך אני מקבלת החלטה, היא עוד פעם מתוך מקום של חיפוש מוחלט. כי מה בערך את מקבלת? תבדקי, מה את רוצה? תעשי, זרקי קוביה, תחליטי. לא, אני לא רוצה, אני רוצה תשובה מוחלטת. אז את עוד פעם מחפשת את המוחלטת, את הבנת? מה הבנת? שכאילו אני כאילו שואלת את השאלה הזאת מהמקום שכל האופציות שוות. נכון. אבל השאלה הזאת בכל זאת מניחה ש... השאלה הזאת שאומרת איך אני עכשיו בוחרת היא מתוך המקום שעדיין חושב שיש בחירה יותר טובה מבחירה אחרת. כי אם באמת הייתי מאמינה שהכל שווה, אז מה זה משנה? כן, תזרקי קוביה, תעשי את הדין או מה שיצא, תבחרי, מה אכפת לך? אלוהים משחק בקוביות? כן, אני משחקת. אני בשביל זה, יש את המושג הזה, נכון? קריא את המושג, האם אלוהים משחק בקוביות? כן, משחק בקוביות. מה הבעיה? קו רוצה. אבל תשאל מי ברא את החוקיות של הקוביות, ומי החליט על איזה צד הקובייה טיפול. אם הוא אלוהים, טוב, ומי החליט איך הקובייה טיפול. עכשיו, בואי נענה לך. תסתכלי, אני טוען שזה הכל בסופו של דבר עניין של ההבנה. את שואלת שאלה, את. למה כשאני אוכל את הבטיח? עדיין חסר לי דברים נוספים. למה זה לא מספק אותי ואומר, טוב, אכלתי אבטיח, עכשיו אפשר למות. זהו. כאילו, בקטע של, זהו, עד כאן, אני סיימתי, לא צריך, מבחינתי מה שאתם רוצים, תעשו טוב לי. שואל את השאלה הזאת, נכון? אז קודם התחלתי להסביר, כי זה תלוי בכך שאת חושבת שיש חסרונות במציאות. אם את תשבי עם עצמך ותגידי לעצמך, אני חייבת למצוא את המשמעות של המציאות, זה הביא אותך להבנה את המשמעות המוחלטת של המציאות. מה זה אומר המוחלטת? שכל תשובה שתמצאי, שואלי את עצמך גם מה המשמעות של זה? מה המשמעות של זה? אם תעשי את זה, את תגיעי להבנה שאין משמעות מוחלטת. או במילים אחרות, תגיעי להבנה שהמשמעות המוחלטת היא אין.
להבין שאין משמעות מוחלטת, זה אומר להבין שהמשמעות המוחלטת היא אין. הלא מוגדר, הכלום. ואם תביני את זה, אז לא תחפשי את זה יותר. ואז את, לא, ואז, ואז את גם תוכלי להגיד אני מחפשת משמעות, אבל זה כבר לא יהיה משמעות מוחלטת. מבחינתך את תמיד נמצאת במצב שאת לא מחפשת שום דבר באופן מוחלט. אם לא היה לשום דבר משמעות בעינייך בחיים, אז לא היה לך שום חיסרון, נכון? נכון? נכון. יפה, זאת אומרת שלמה הרע לך בחיים? חסרון או... כי יש משמעות. בסדר, אז בוא אני אתן לך דו, איפה שאני יכולה לשאול שאלה? כן, כן, כן. אז אם ככה, אז אני רוצה לחיות. אני נותן דוגמה קיצונית מאוד. היא לא מספיק קיצונית, יש יותר. אני רוצה זוגיות. אז אני יכולה לעשות זוגיות עם כלב, ואני יכולה לעשות עם בן אדם. אתה אומר אין משמעות. אבל למה את רוצה מלכתחילה? כי את מחפשת משמעות. מה את באה לומר בזה בכלל? מה באת לומר בזה? כאילו, יש בכל זאת איזושהי... אני לא אמרתי שאין. אמרתי שיש משמעות יחסית. לא אמרתי שאין שום משמעות. אמרתי אין שום משמעות מוחלטת. השאלה נשאלת היא, זה אם אין שום משמעות מוחלטת, איך יש משמעות יחסית? כאילו, אם בסופו של דבר שום דבר לא משנה, למה אני חושבת שזה משנה וזה לא משנה? זאת שאלת השאלות. זה כאילו, אם הכל אחד, איך יש שניים? נכון? יש שאלה כזאת. אבל גם יש אחד וגם יש שניים בכל זאת. את אומרת, אם באמת אין שום משמעות לשום דבר, אז למה אני מפחדת להכניס את היד לאש? איך, מאיפה זה בא לי? אם את אומרת שאין משמעות, אז איך נוצר לי המחשבה של זה טוב, זה רע? זה יש משמעות, זה אין משמעות. כאילו, איך זה בא? כאילו, אם הכל אחד, איך מאחדות פשוטה נהיה נפרדות? איך נוצר? הנה נוצר. עכשיו, מהצד, עכשיו, מה התשובה לשאלה הזאת? איך זה יכול להיות ברמה הפילוסופית? איך זה יכול להיות? אז מהצד של כל אחד, אין שאלה איך זה יכול להיות. אין שאלה בכלל. השאלה עצמה נובעת מזה שאת מניחה הנחה. את מניחה הנחה שיש הבדל בין משהו למשהו, ואז את שואלת שאלה. עכשיו, מהצד שאת אומרת, את רוצה תשובה מוחלטת? מה את יודעת באופן מוחלט? שום דבר. אז אין שאלה. את אומרת, לא, אני לא רוצה... את אומרת, טוב, אבל אני כן יודעת משהו, את כן יודעת משהו, אבל זה לא באופן מוחלט, נכון? לא תקבלי תשובה מוחלטת. אין תשובה מוחלטת לשאלה איך זה יכול להיות. אבל אם את תחפשי תשובה מוחלטת, גם לא תהיה לך שאלה. אם, את הבנת מה אני מסביר? כאילו, את חיית החיים בסופו של דבר, גם מתוך אין שאלה, וגם מתוך אני לא מבינה. גם אין לי שמץ של מושג איך יכול להיות שאני פה, וגם אין לי שאלה למה אני פה. אין שום הסבר רגיוני למה אני פה עכשיו, אין הסבר. אין הסבר לשאלה הזאת, אין תשובה. אני עכשיו מדבר איתך, אם תנסים לחקור את זה, אין הסבר למה אני מדבר איתך. למה? מאיזה סיבה? מה יכול לגרום לי לדבר איתך? מה? ובכל זאת אתה... רגע, שנייה עכשיו. לי אין תשובה לשאלה הזאת. אין לי תשובה למה אני מדבר איתך. למה? מה? כל תשובה שתהיה, ולמה זה ככה? למה זה ככה? למה? מי החליט? אולי לא. אין תשובה. אני מדבר איתך ולא איתה. יכולת אני מדבר איתה עכשיו. כאילו אין איזה... למה כי ככה? רגע, ולמה זה ככה? אין את זה בסוף, והנה, זה הסיבה. אין. ולמה זה ככה? אבל...